שלום לך אורי פלטי. שלום לך מיקי. השגריר בדימוס אורי פלטי, ואתה שירתת את מדינת ישראל בניגריה, ואנחנו נמצאים פה בסמינר באוניברסיטה העברית, במחלקה בבית הספר למנהל עסקים, ואני תוהה לשמוע ממך על הקשרים שלנו, של מדינת ישראל, עם ניגריה ועם ארצות אפריקה, כי זה שוק גדול, אבל מעבר לזה זה בני אדם. מיקי, אנחנו בעצם חוזרים כמעט 60 שנה אחורה לשרת החוץ המיתולוגית, שאולי עושים לה גם עוול, לגברת גולדה מאיר. כשרת חוץ גולדה היה לה חזון, ואם אתה תזכור, אנחנו בטלוויזיה, שבאותם שנים ישראל הייתה מוקפת בחמש מדינות ערב מכל עבריה, והייתה בעצם חסומה לכל הכיוונים. לא זאת גם זאת, שהיה גם גוש המדינות הבלתי מזדהות, שבעצם היו תחת השפעה סובייטית. והיינו במצור ובמצוקה, ולגולדה היה חזון שישראל תפרוץ לאפריקה, והקימה 32 שגרירויות. בכל מדינה ומדינה, בטוגו ובנין ובמלי ובניג'ר ובאתיופיה ובמלאווי ובזמביה, בכל מדינה ומדינה, וגולדה שמה את ה, מה שכנית נקרא, את הברייטסט ואת הבסט, אהוד אבריאל ומשה ביטן, וכולם היו בשנות ה-30 שלהם, חבר'ה הכי טובים, והיא שמה, והחזון שלה היה שאפריקה לא רק תפרח ויהיה לה טוב, אלא שגם אפריקה הזאת תתמוך בישראל. החזון לא כל כך הצליח, כי ביום כיפור ופר, אחרי מלחמת ששת הימים חלק קרס, אבל ישראל באמת פיתחה את אפריקה ושלחה מומחים לאפריקה וקימה את האגף לשיתוף פעולה בינלאומי. היו ימים מאוד טובים ליחסי ישראל לאפריקה. וכך הכל התחיל. כאמור, חלק מכך לא כל כך הצליח וחלק הצליח, ולישראל היו מומחי דגה ומומחי חקלאות ומומחי בניין, וחברות ישראליות, סולל בונה בראשן, עבדו באפריקה. חלק מהדברים האלה גם המשיכו אחרי מלחמת יום כיפור, וניגריה היא אחת מהן. אני קופץ לימים שאחרי תהליך אוסלו, שחלקו מושמץ ולא בצדק, וחלקו יותר הצליח ופחות הצליח. חלק שכן הצליח אחרי תהליך אוסלו, שנפתחו מחדש הרבה מאוד שגרירויות, חלקן מימי שר חוץ דוד לוי, מיד אחרי 91-92, ניגריה אחת מהן, ממש תהליך מדריד, עוד לפני אחד עם האלף גמי אוסלו, 92 למשל ניגריה, נפתחו מחדש, חודשו היחסים. וניגריה היום, מיקי, היא מדינה של קרוב ל-200 מיליון איש. זו המדינה הכי מאוכלסת באפריקה. לא כולם בישראל, או מעט מאוד אנשים בישראל יודעים על כך. כמו שאמרת, יש פה גם המוטיב האנושי. לא רק המוטיב הכלכלי, הביטחוני, תדבר החקלאי, אבל קודם כל עוסקים בבני אדם. אנחנו עוסקים, ולא רק בניגריה, אנחנו עוסקים ביבשת, שאומנם יש מכשלות ומכשלות לא קטנות, אבל יבשת שאם תביט על הפוטנציאל שבה, יש שקוראים לה יבשת העתיד. ושוב אני אומר, לא צריך לשכוח את המכשלות, אבל אנחנו מדברים יבשת של מעלה מיליארד אנשים. יבשת עם פוטנציאל בלתי רגיל של מחצבים, של נפט, של זהב, של אורניום, שיש חושבים שהוא עוזר לפתח כל מיני כלי נשק, ושל אבץ, ושל יהלומים, ואתה שומע על כל מיני אנשי עסקים ישראלים, שלפעמים לא עלינו מסתבכים, אבל המחצבים קיימים שם. ואתה מדבר על אנגולה, ולמשל רק ההשתלמות היום, זה אנגולה וזה טנזניה וזה ניגריה וזה גאנה. אני לא יודע אם יש לנו היום זמן במסגרת הקטע הזה, אבל רק היום סיפרתי להם איזה קוריוז יוצא מן הכלל על סיפור בין בן גוריון ונקרומה. זה חלק מהמסכת היחסים, כל הסיפורים הקטנים האלה, הסיפורים האנושיים. אבל אני חוזר למשל לניגריה, שלי הייתה זכות לשרת שם כשגריר כמעט 4 שנים. כאמור, אנחנו עוסקים רק במדינה אחת שהיא 200 מיליון איש. עכשיו, ניגריה עצמה, כן. אנחנו צריכים לפתוח את הלב, בקיצור. בלי שום ספק. אנחנו צריכים לפתוח את הלב, אנחנו צריכים לפתוח את הנשמה, ומה שיש לנו, אין לנו הרבה כסף, אבל יש לנו היידיש קופ. והיידיש קופ, יש לו הרבה מה שאנחנו קוראים, brain, יש לנו know-how.
הנו-האו הוא מתבטא ברפואה, כמו שאתה יודע. יש לנו מיטב המוחות ברפואה. ואם אנחנו יודעים, ואנחנו יכולים לדעת לתרגם את הידע הזה ברפואה, להביא אותו לאפריקה, אנחנו צריכים לדעת למזג אותו אולי עם הון ממדינות אירופה, ואנחנו יודעים, יש הון גרמני, ויש הון הולנדי, ויש הון אמריקאי. ובנק עולמי. ובנק עולמי, למשל. ויש בנק עולמי, ויש בנק לפיתוח אפריקה, ויש קרן המטבע העולמית, יש כל מיני תוכניות עם הון גרמני, תוכניות שנקרא טריילטרל, וזה רק תחום אחד. יש תחום של טלקומוניקציה. היום, למשל, אפריקה, זה דבר מאוד מאוד מעניין. אפריקה דילגה על כל השלב של הטלפון הקווי. אפריקה לפני 20 שנה הייתה מנותקת, כי לאפריקה לא הצליחו להניח מערכות טלפון קוויות. מוישה, או לא חשוב, יגודה לא היה מחובר לנקומה. אבל מרגע שהייתה המהפכה הסלולרית, אפריקה קפצה כברת דרך בלתי רגילה, והיה מצב שניגריה הייתה יותר מפותחת מישראל, למשל בתחום כרטיסי האשראי, כי כרטיסי האשראי היו גם תעודות זהות, וגם היו מערכות לזיהוי, והיו מערכות לתשלומים, כל מיני דברים שיכולת באמצעות המערכות הסלולריות, שלמשל בישראל לא היה צריך אותן, כי היו מערכות אחרות. אבל היו טלפונים ניידים וניידי ניידים וכל מיני דברים, כי ברגע שיצרת את המערכות הסלולריות לחימום ולקירור, וככה כל אפריקה, המערכת הסלולרית הקפיצה את אפריקה בצורה מדהימה. לסיום, ככה בקצרה, מה אתה מציע לממשלה הבאה לעשות בכל הקשור לאפריקה? לקיים מחשבה, ומה שאתה אמרת, לחשוב איך הנפש הישראלית מתחברת לנפש האפריקאית, כי בתחום הזה יש לנו מה לתת והם רוצים לקבל. אורי פלטי, לשעבר השגריר שלנו של מדינת ישראל בניגריה, תודה רבה לך. תודה רבה לך, מיקי.